טוב, קודם כל, ממש תודה שהסכמת, זה היה ממש משמח ונעים שנהנית אלינו. אז אני אשמח קודם כל, ניר, שתציג את עצמך בכמה מילים, באופן הכי אוקיי. פשוט, מי אתה? אז אולי אני אפתח בזה שאני שמח שבאתם, כי אולי הגדרה, זאת אומרת, אני מיסיונר. לכן בשבילי זה ברור שכל הזמנה כזאת, זה משרת אותי יותר מה שמשרת אתכם. ואני מיסיונר של חינוך, בתפיסה שלי. זאת אומרת, איך צריך ללמד. והתפיסה שלי היא תפיסה שלא איך מלמדים נושא, אלא איך מלמדים ילדים. ובעצם לא איך מלמדים, אלא איך עוזרים להם ללמוד. אתה לא יכול ללמד אף אחד. למידה זה תהליך פנימי של הלומד. אתה כמורה יכול רק לעורר או לאפשר את הדבר הזה, לעזור לדבר הזה. אז זה מה שאני בעצם עושה במהות, אבל מאחר ואני צמחתי מתוך, זאת אומרת, מה שהביא אותי לכיוון הזה, זה באמת הטבע, הנופים, הסלעים. אז זה שילוב של שני, זאת אומרת, אבל עדיין הטבע בשבילי זה אמצעי. אמצעי לגרום לילדים להתחבר אל הטבע ולהשתמש בו ככלי שיעזור להם ללמוד. וכמובן, יש לי את האינטרס האגואיסטי שלי, שחשוב לי שהטבע יישמר במצב שלו. אבל זה משהו אגואיסטי שלי. אז אם אנחנו לוקחים עוד צעד טיפה אחורה בשביל מי שלא מכיר, אז תספר לנו רק על עצמך, בריפלי, שם או מה ככה, כמה זמן אתה במה שאתה עושה, בקצרה. השם שלי זה ניר, אוריון. מה שאני עושה, בתחום הזה של הוראת מדעי כדור הארץ, חינוך, אני התחלתי בתחילת שנות ה-80, אבל לפני זה הייתי סטודנט, לפני זה הייתי תלמיד. אני בעצם, מה שאני עושה, אני בעצם פליט של מערכת החינוך, ומטפל בעצמי על הטראומות שלי כתלמיד, דרך הניסיון שלי לעשות את הדברים אחרת עם תלמידים. והיום אתה פרופסור במכון ויצמן. כן. איזה מילה או שתיים על איפה שאתה נמצא היום, על המקום הזה? אוקיי, אז אתה רואה אפילו לא, כשאתה שואל אותי להגדיר את עצמי, אני לא מגדיר את עצמי כפרופסור. זה מעניין, לא חשבתי על זה קודם, אבל בשבילי פרופסור זה רק אמצעי, זה לא הייתה המטרה. זאת אומרת, זה הכלי שלי תחת ומכון ויצמן הוא באמת מקום מאוד, זאת חממה מאוד מאוד מיטיבה ומאפשרת לעבוד. זאת אומרת, באמת התנאים פה והיכולת שלי להשתמש במשאבים האלה שמכון ויצמן מאפשר לי, זה באמת מקום מאוד מאוד מאפשר ותורם. אבל כאמור, בשבילי זה הכל אמצעי, זה לא המטרה שלי. זאת אומרת, זה היה, אני אומר שאני הגעתי להיות פרופסור במכון ויצמן, כי נכשלתי בכל הדברים האחרים שרציתי לעשות. אז זה הכישלון הגדול שלי להיות פרופסור במכון ויצמן. רציתי להיות שחקן כדורגל, רציתי להיות הרבה דברים. לא הצלחתי, לא הייתי מספיק טוב. אז התגלגלתי להיות פרופסור במכון ויצמן. גם לא הייתי תלמיד טוב. לא למדתי בתיכון. לא למדת בכלל בתיכון? לא. סיימת תיכון? סיימתי, הייתי רשום. אבל לא ביקרתי. באתי לבחינות, לבגרות, עשיתי איכשהו ממוצע ומה הוביל אותך למקום הזה, חוץ מזה שחלמת להיות שחקן כדורגל וחלמת עוד דברים ושם לא הצלחת, אבל בסוף מה שהוביל אותך ספציפית לזה, אז מה, אם אפשר לזכך את זה ולשאול אותך בעצם מה הוביל אותך לעסוק בתחום הזה? בגדול, יכול להגיד שזאת, כמו שאמרתי,
זה קשור לתחושות שלי, גם אם לא הבנתי אותם כל הזמן, מה מוביל אותי, אבל התחושות האלה שלי כתלמיד בתיכון, שמשתעמם מצד אחד, לא מוצא לא רואה סיבה, באמת, תמיד יש אנשים שאומרים, אני לא אהבתי את הבית ספר. אני לא יכול להגיד שאני לא אהבתי, אני תיאבתי את הבית ספר. אני פשוט, עד היום, זאת אומרת, אני זוכרת, יום שבת, בתקופה ההיא הייתה טלוויזיה, שבת אחד, ערוץ אחד. שבת בערב יש את התוכנית ספורט, מראים ואחרי זה מתחילה המנגינה של סוף התוכנית, ונגמרים השידורים. ובום, אני ממש נכנס לדיכאון. אתה יודע שמגיע יום ראשון. יום ראשון. ולא עשיתי שיעורים, ולא עשיתי זה, ולא עשיתי מבחן בזה. אז זה היה משהו כבד מאוד, ובאחת הפעמים שהמחנכת שלי ראתה אותי בבית ספר, זה לא קרה הרבה, מאיפה אתה ואתה לא מגיע ויש לך חיסורים וזה. אז אמרתי, תשמע, אני לא בא לבית ספר כי זה פשוט לא מעניין אותי. ואז היא אמרה את המשפט האלמותי שבטח הרבה תלמידים שמעו אותו, בית ספר זה לא דיסקוטק, אתה לא בא פה לבלות ולא. ואז אמרתי לה, תראי, כשאני אהיה גדול אני אוכיח לך שבית ספר לא רק שהוא יכול להיות מקום מעניין, הוא חייב להיות מקום מעניין. אז זרקתי את זה והלכתי. מסתבר שהמשפט הזה הוא עדיין... לקחת עליו אחריות. בדיוק, זה ההבטחה שלי לעצמי. כן. וזה הוביל אותי. כשסיימתי את מבחן הבגרות האחרון, עשיתי טקס ממש סימבולי, באתי הביתה, לקחתי את כל המחברות, הורדתי למטה לחצר, לקחתי גפרור, הדלקתי. עכשיו, אנחנו מדברים שנות ה-70, נושא של ההתחממות הגלובלית לא היה קיים, דווקא דיברו על התקררות. אז המצפון שלי, עכשיו לא היה הרבה מה לשרוף, אז המצפון שלי נקי. זאת אומרת, ההתחממות הגלובלית לא קשורה לקטע הזה, אבל אני נשבעתי שאני יותר לא אגיע לשום מקום שלומדים בו. מה שהוביל אותי זה בדיוק הסיפור הזה, שיצאתי, איכשהו התגלגלתי לטייל, להיות מדריך בחברת הטבע, וגיליתי עולם. ואז ראיתי שנורא מעניין אותי, והתחלתי ללמוד. יום אחד מצאתי את עצמי יושב בספרייה של המחלקה לגיאולוגיה בירושלים, וקורא עבודת דוקטורט על הדיג הטבעתי בסנטה, באזור סנטה. וזה המשמעות שמדבר על זה, של מה שנקרא אינסטינקט הלמידה. אז אם כבר ככה התקדמנו באמת למקום הזה של האינסטינקט למידה, ופיתחת איזשהו מודל, שאתה יכול לספר לנו קצת מה זה המודל שפיתחת, איך הוא נקרא ומה הוא עושה? זה תפיסה מערכתית, תפיסה הוליסטית שמתייחסת אל הלמידה כתהליך שהוא תהליך של הלומד. היום, זאת אומרת, לא ידעתי להגיד את זה בהתחלה, שום הרבה דברים, לאט לאט היום אני יכול להגיד שהכל מתנקז למקום אחד, לנקודה אחת, שנקראת אינסטינקט, למידה אינסטינקט. כמו כל אינסטינקט אחר. כל אינסטינקט פועל רק כשיש גירוי, הוא לא פועל סתם. הגירוי שמפעיל את אינסטינקט השתייה זה צמא. האינסטינקט שמפעיל את אינסטינקט האכילה זה רעב. כלומר, האינסטינקטים הבסיסיים שלנו, לא רק שלנו, של רוב היצורים החיים, מה שמפעיל אותם זה גירויים הישרדותיים. זאת אומרת שזה אינסטינקט, הוא אמור לאפשר לנו לשרוד בלי קבלת החלטות קוגניטיבית שלנו. זאת אומרת, זה משהו שפועל על אוטומט. ואינסטינקט הלמידה גם הוא קיים במרכיב ההישרדותית שלו אצל כל בעלי החיים, אצל מרבית בעלי החיים. אם תיקח טורף, אריה, הוא לא יודע, הנושא של האינסטינקט של הטריפה ושל איך לעשות את זה, זאת אומרת, האינסטינקט של האכילה קיים,
אבל אם תיקח אותו, תשים אותו בגן חיות, שחרר אותו לטבע, הוא ילך לאיבוד, כי הוא לא למד איך לטרוף. זאת אומרת, איך לטרוף, איך להתגונן, זה הכל הוא למד. עכשיו, מה שגרם לו ללמוד זה אותו אינסטינקט הישרדותי, אינסטינקט למידה שמופעל על ידי גירוי הישרדותי. אצל האדם, כפי הנראה, קרה משהו שיכול להיות שהיה איזשהו, זה לא בדוק, השערה שלי. אבל משהו קרה אצל האדם, שכשהוא היה כפי נראה איזו קבוצה, הייתה בסביבה עם מצוקה הישרדותית או לחץ הישרדותי נמוך, איזושהי מוטציה, ואותו אינסטינקט למידה הופעל על ידי גירוי אחר לגמרי. שזה לא גירוי הישרדותי, אלא גירוי רגשי, שנקרא עניין וסקרנות. וכפי נראה זה נתן לאדם יתרון עצום, ובאבולוציה זה היה איזשהו יתרון מסוים שגרם לקבוצה הזאת להתפתח ולהיות מה שאנחנו היום. דרך אגב, זה לא הגירוי היחידי ההישרדותי שעבר, מה שמפעיל אותו זה גם גירוי רגשי, גם גירוי האכילה, זאת אומרת גם אינסטינקט האכילה. היום כל האכילה, שאנחנו לא במצב הישרדותי, אנחנו לא אוכלים שאנחנו מתוך רעב, אלא יש גירויים רגשיים מפה ועד הודעה חדשה, כל תוכניות הטלוויזיה עובדות לנו על הגירוי הרגשי הזה. אז זה לא ייחודי רק לאינסטינקט. עכשיו, אז למידה זה אינסטינקט. בית ספר, הבית ספר הקלאסי, מה שנקרא בית ספר הציבורי, שהוא בסך הכל המצאה של לפני 118, 200 שנה, לא פלוס מינוס, או מינוס יותר, אבל זו המצאה חדשה. לא שלא למדו קודם, אבל רק אריסטוקרטיה למדה. החלקאים והנתקאים כמונו, הוכנסו לבתי ספר רק לפני 200 שנה, וחשוב להבין, בתי ספר האלה לא כמו שאנחנו היום לומדים בדיוק באותם בתי ספר, לא כמו על ידי פדגוגים. לא אנשי חינוך הקימו אותם. מי שהקים אותם... תעשייה. התעשייה הצטרפה, אבל מי שבעצם הקים אותם היו הדיקטטורים של אותה תקופה. נקרא דיקטטור פרדיננד השני, אני יודע, קראו לו. הוא זה שהיה, על שמו אומרים שהוא הקים את הבית ספר הראשון בגרמניה, פרוסיה, ואנחנו יודעים שהתרבות הפרוסית היא לא בדיוק רואה את הילד. וזה בדיוק, הוא הבין שאם הוא לוקח קבוצה של ילדים קטנים, יכניס אותם לחדר סגור, מעט חלונות, דלת אחת, וכולם יושבים עם הפנים אל הריבון, שזה המורה, אבל מעל המורה יש את התמונה של הקיסר, והמורה הוא דוברו של הקיסר. הקיסר מחליט מה הוא יגיד, מה הוא ילמד, וכל המטרה היא בעצם של הדבר הזה, לקחת ילדים קטנים, ומה זה החינוך הזה? החינוך הזה לחנך אותם להיות אזרחים צייתניים. כאשר הקיסר יגיד, טוב למות בעד ארצנו, כולם בשמחה, יהיה להם טוב. שיעשו מה שזה. עכשיו, אל זה הצטרפו באמת התעשיינים, כי אנחנו מדברים על המהפכה התעשיינית. התעשיינים הם כבר לא צריכים עיקרים שיעבדו להם בשדות. הם צריכים אנשים, הם צריכים גם פועלי ייצור, אבל הם צריכים מהנדסים, טכנאים, כלכלנים, whatever. צריכים אנשים עם השכלה. ואז הם הצטרפו, ואז אנחנו בעצם מגיעים כי הייתה לזה המון התנגדות. האריסטוקרטיה לא כל כך אהבה את זה שכל זווי החוטם פתאום יהיו בעלי השכלה. הייתה להם יתרון עצום. אבל הקומבינה הזאת היא של הון שלטון, של כלכלה ואנשי הכלכלה ואנשי השלטון, זו קומבינה כל כך חזקה שעד היום היא מנצחת. ובית ספר לא השתנה מאז. זאת אומרת, המטרה שלו היא להכשיר אזרחים צייתניים ופועלים יעילים לתעשייה. ועד היום זה ככה. מי ששולט בכל מה שקורה בבתי הספר,
צד אחד זה השלטון שמחליט מה ילמדו, מה לא ילמדו, מה כן ילמדו, ואנשי התעשייה שפתאום מדברים יום אחד על ילמדו קודים, ילמדו זה, קוד פתוח, הייטק, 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 שזה כאילו מסעת נפשם. למה? כי הם צריכים עובדים לתעשייה הזאת. הם לא רואים את הילד, הם רואים מה עכשיו, טוב או לא טוב, אני לא יודע, אני לא נכנס לוויכוח הזה. מה שאני יכול להגיד, שזה בעצם יוצר התנגשות קשה מאוד עם אינסטינקט הלמידה. כי ילד שמגיע בגיל 6, חייכני, מלא בעניין וסקרנות, וכל כך שמח שהוא הולך לכיתה א', כל מי שמכיר את זה, גם כילד וגם כהורה, יודע שפתאום אחרי כמה, בוא נגיד חלק זה נמשך כיתה א', ב', אבל כבר ב' וודאי ג', מתחילים כל המאבקים, תקום בבוקר, לא רוצה ללכת, כן רוצה ללכת, משעמם לי, לא רוצה. המאבק הנצחי הזה, למה? כי יש לך, ילד בא עם אינסטינקט הלמידה שלו, אבל המערכת אומרת לו, מה, לא מעניין אותנו האינסטינקט שלך. אתה תלמד מה שאנחנו רוצים. ואז, בעצם כל תפקידה של מערכת החינוך, לדורותיה, לא רק בארץ, בכל העולם, של אותה סוג בית ספר, שנקרא בית ספר אסנציאליסטי, ספר מהותני, היא לדכא את אינסטינקט הלמידה. זה מה שעושה בית ספר. הוא עושה את זה בכלים פנטסטיים, כי יש לו כלי שכבר פבלוב הראה איך אתה יכול לקחת אינסטינקטים טבעיים ולעקוף אותם על ידי מה שנקרא התניות חיוביות ושליליות. אף פיל אין לו אינטרס לעמוד על הראש. אבל אתה רואה בתאילנד יש מקומות שפילים עומדים על הראש. איך עושים להם את זה? זה לא האינסטינקט. משתמשים בהתניות. שוקר חשמלי מכאן וסוכר או סמים משם. אותו דבר עושה בית ספר. אז שוקרים עדיין עובדים על זה, אבל סמים וזה כבר יש. כן. קודם כל זה בהחלט חזק לשמוע את מה שאתה אומר, ואני אישית מזדהה. איך המודל שפיתחת, תספר לנו עליו קצת ואיך הוא מתחבר למה שעכשיו אמרת? כל הרעיון הוא להתחיל תהליך הלמידה מתוך ליצור את אותו, מה שאמרתי, אתה יוצר סביבה של עניין וסקרנות וצורך של הלומד. ברגע שהצלחת עם זה, אני אומר, אני כמורה סיימתי את תפקידי. עכשיו, אוקיי, כי ברגע הצלחתי להפעיל את אינסטינקט הלמידה, זה כבר צורך של הלומד להבין וללמוד. עכשיו, תלוי באיזה גיל אתה מתחיל. אם אנחנו מתחילים, דוגמה, עם המגמה שאני פיתחתי, שזה מדעי כדור הארץ, אז אנחנו מתחילים בדרך כלל בכיתה י', י' א', זה כבר תהליך, שלב מאוד קשה, שכבר שלב הדיכוי של האינסטינקט הלמידה, הוא כבר להרבה תלמידים הוא במצב, לא יודע להגיד שהוא בלתי הפיך, אבל קשה מאוד לשקם אותו. אבל הרעיון הוא להתחיל מתוך, אם נדבר על כדור הארץ, אז הגישה הקלאסית היא, בואו נשב בכיתה ונראה לכם תמונות של כדור הארץ. אבל כדור הארץ הוא שם. ולכן כל הלמידה היא בדיאלוג עם הסביבה החוץ-כיתתית. עכשיו, הסביבה החוץ-כיתתית היא סביבה מאוד קשה. יש שם המון גירויים, אז יש פה באמת אומנות, איך אתה יוצא החוצה ויוצר אינטראקציה עם תופעות, לא עם בן אדם. השיטה הקלאסית היא שאתה יוצא החוצה, אבל יש לך מדריך, ואתה אומר, תשמעו אותי. הוא מסתיר לך את התופעה, הוא עומד בינך ובין התופעה. לא, המורה תמיד הוא לא עומד בפרונט, הוא עומד, יש הוראה פרונטלית, אנחנו מדברים על ההוראה דורסלית. דורסלית זה גבית. המורה נותן לך גב. הוא לא מסתיר לך, גם בכיתה יושבים בקבוצות, ויש דפי עבודה ויש חקר. זאת אומרת, יש תהליך שאתה חוקר תופעה, המורה מסתובב בין הקבוצות, ועונה על שאלות, הוא מגיב, אבל אתה יוצר את האינטראקציה עם התופעה הזאת. ובתהליך הזה יש גם הרבה מאוד עבודה, אינטראקציה חברתית, והלמידה היא גם בין העמיתים. עכשיו, כל הדברים האלה זה דברים שבכל תוכניות הכשרת המורים ובכל זה, כולם מדברים על זה. אבל זאת הבעיה. נורא קל לדבר על זה, הרבה יותר קשה לעשות את זה. אז בעיניך, שזה מקפיץ אותי פה לשאלה אחרת, מה תפקיד המורה החדש בתפיסה שלך? עכשיו, א', זה לא חדש, זה... אני קורא לזה במרכאות, המורה החדש, לעומת... מדברים על זה כבר עשרות... תראה,
א', הייתה, זו במקביל לגישה האקזיסטנציאליסטית, התפתחו הגישות נוספות. הפרוגרסיבית, האקזיסטנציאליסטית, שהביטוי שלה היום זה בתי הספר, נאמר, הדמוקרטיים והפתוחים. אבל זה בקטנה, זה ממש ממש מינימליסטי, בקושי נותנים לזה מקום לחיות. לכן אני רוצה להגיד שמה שאני אומר זה לא דבר חדש. הוא כבר, זאת אומרת, בחינוך אין דבר חדש. כל רעיון שבא לי וזה, אני אומר, הנבלה הזה כבר אמר את זה 200 שנה לפניי. אז אין פה, אבל מה שזה אומר, שהמורה באמת הוא נמצא, קודם כל המילת המפתח, אתה לא מלמד מדעי כדור הארץ, או אתה לא מלמד פיזיקה או כימיה, אתה מלמד ילדים. מדעי כדור הארץ. זה הבדל עצום. אני לא מעביר חומר. יש לי פה ילדים שאני צריך... עכשיו, התוכנית היא מאוד מובנית, מאוד, אבל, כלומר, המורה לא צריך להעביר את המידע. היום, עיקר תפקידו של המורה, הוא יוצר אירועים פיזיקליים. מה שאני עושה עכשיו. גירויים, אני יוצר גירוי של גלי קול באוויר, שמתפזרים ומגיעים אליך לאוזן. מה קורה עם הדברים שלי? אם זה יושב לך על איזשהו אינסטינקט קיים, על משהו שקיים, אז אתה מבנה לזה את המשמעות שלך. רוב התלמידים, הדיבורים האלה זה באמת גלי קול שעוברים באוויר, ולא עוברים אפילו לא נכנסים, לא עוברים את אור התוף לחלקם. דוגמה פנטסטית הייתה עכשיו בתקופה של הקורונה. מורים נורא נדהמו, כאילו היה חלק מהמורים היו נורא מבסוטים. אני מדבר, אף אחד לא מפריע, אני עושה שטק, אף אחד לא מפריע לי. אני את שלי אמרתי. בזום. בזום, כן. אבל הילדים לא פותחים מצלמות. מה שאתה רואה לך מול העיניים, זה לוח של ריבועים שחורים עם אותיות לבנות, עם שמות קידוש לבנה. אני קורא לזה לוח הזיכרון של מערכת החינוך. כן. פה קבורים ילדינו. סימבולי לקושי, כאילו. לא, אתה מדבר על ריבועים שחורים, ושם, וכותרת. אתה לא מדבר על בני אדם. עכשיו, מה שצריך להבין, שזה גם מה שקורה בכיתה, להרבה מאוד תלמידים. זה שאתה רואה את הפרצוף שלהם, מאחורי יש לך ריבוע שחור, לא קורה כלום. אתה לא חודר. אז הלמידה שאני מדבר על זה, שהלמידה, שאני מעביר את האחריות ללמידה ללומד. עכשיו, זה לא קורה באוטומט, כי אני מגיע אליו בשנה, בשלבים כאלה, בתוך מערכת שאני גם כן טיפה בים. בבתי ספר שאנחנו מלמדים, אז יש את המגמה שלנו שהיא באמת שונה ואחרת, אבל הוא יוצא, אבל זה 4-5 שעות בשבוע, כל השאר זה אותם מלל אינסופי של דיבורים ותרשום, אבל בגישה הזאת, באמת אתה צריך לשקם דבר ראשון את אינסטינקט הלמידה, וכל זה בנוי על כך שכל זה למידת חקר מול תופעות, דיאלוג עם הסביבה החוץ-כיתתית והסביבה הכיתתית, והמורה, התפקיד שלו כל הזמן הוא באמת כל הזמן לנסות להדליק. זאת אומרת, כשאני בסוף יושב אחרי כל שיעור, אני חושב רגע אחד, מה היה איתו? פה פספסתי, הייתי צריך להגיד לו ככה, אני כל הזמן עוסק איך אני יוצר אצלהם את הגירוי הזה. הוא שואל אותי, אני עונה לו בשאלה, אני לא נותן לו ישר את התשובה. אני אומר לו, וואלה, איזה יופי, כל הכבוד. כל הזמן לעבוד מול הילד, וברגע שהוא שם, אני גמרתי, זהו. כן. אני סיימתי את תפקידי. עכשיו, זה לא פשוט. עכשיו, למורה, תראה, התלמידים יוצאים לסיור, אחרי סיור צריכים לעשות עבודה. עכשיו, זה לא דוח סיור כזה. הלכנו, כתבנו, ישבנו, אכלנו, שתינו. זה רצף לוגי שהוא צריך לבנות, לקחת פיסות מידע, תמונות שהוא לקח בסיור ובמעבדה, ולקחת את הפיסות האלה ולבנות את המסקנה. בין בנייה, לא קוראים חשיבה טיעונית. בגלל זה, אני מגיע למסקנה הזאת. עכשיו, זה שונה לגמרי מהשיטה שאתה אומר, זה הסיפור, תרשום לך, ביום הפקודה, תקיא אותו חזרה אליי למחברת הבחינה, דף הבחינה, ואני קורא מבסוט שאתה, מה שאמרתי לך, פלטת את זה חזרה כמו שצריך. לא, פה לא, אני לא מספר לו את הסיפור.
אבל צריך לעזור לו לבנות את הפיסות מידע. ברגע שהוא עשה את זה, הסיפור כבר שלו. עכשיו, זה דיאלוג, הוא כותב טיוטה, אני מחזיר לו. עכשיו, אני לא מחזיר לו, אני כותב לו, שים לב כאן, שים לב, זה הכל זה אין סוף. אני עם התלמידים שלי, ויש לי הרבה דברים לעשות, אבל זה קדוש. באמנה שלי איתם, אני גם מלמד בתיכון, שאני אומר תלמידים שלי. אני מלמד בתיכון. עכשיו, זה לא שאני אני עובד במכון ויצמן, אני לא מקבל איזה שכר. אבל זאת המעבדה שלי. בתפיסה שלי, מישהו שהוא איש חינוך, הוא קודם כל חייב להראות, זאת אומרת, וזה בדיוק המשבר הגדול, המשבר הגדול האינסופי של החינוך, זה שאנשי מובילי החינוך, אנשי האקדמיה, פעם אחרונה שהם היו רובם, לא רוצה להגיד כולם, אבל רובם. לא שפגשתי מישהו שאחר, אבל אני מניח שיהיו גם כאלה. הפעם האחרונה שהיו בבית ספר היה כשהם היו תלמידים. אז הם, מה שאמרתי, נותנים הרצאות איך ללמד. אבל אז אתה צריך מודלינג. אז לכן המעבדה, כשאני נכנס לבית ספר, אני קורא לזה זאת המעבדה שלי. שם אני מכשיר, שם עושה את המחקרים, שם אני מכשיר את המורים. אני לא נותן למורים הרצאות, למה ההרצאה זה לא שיטה טובה ללמד. הם באים אליי ועובדים איתי בשיעור, וככה, זה המודלינג, הם רואים איך זה עובד, וככה הם בונים את עצמם כמורים. אז אתה בעצם מדבר על למידה חווייתית, התנסותית, למידה אותנטית. אני מדבר על למידה, זה בדיוק העניין. תהליך למידה. אין למידה כזאת, יש למידה. אם היא לא חווייתית, היא לא למידה. אם היא לא, זאת אומרת, כל הדברים האלה הם אמצעים, יש ילדים שיכולים להגיע ללמידה גם, כי הם בנויים אולי אחרת. אבל רוב הילדים, אם אין חוויה של עניין וסקרנות, והכל דברים שאמרת, זה התנסות, הם בדרך לשם, הם ליצור את זה. אף אחד לא אוהב לשבת ככה ולהקשיב, לא מסוגל. בטח הדור הזה של היום, שהוא הדור הזה, לך תדבר איתו 5 דקות, הם כבר... היום, לדעתי עוד כמה שנים, כבר לא יהיה מושג כזה של הפרעת קשב. לא יהיה דבר כזה קשב. מי שיקשיב, הוא יגיד, הוא מופרע. מעניין. ואתה מאמין או רואה שאפשר ללמד כל מקצוע או כל חומר שרוצים להעביר בסביבה חוץ כיתתית? לאו דווקא הנושאים שדיברת עליהם, ושהם אולי יותר טבעיים כמו מדעים וביולוגיה וכו'? כן, אפשר, שוב, מה זה להעביר? הסביבה החוץ כיתתית היא אמצעי בשביל ליצור, אני בתוכנית שלנו, אז רוב הזמן אנחנו בכיתה. אבל החוכמה היא איזה תופעות, אני לא יכול להביא לכיתה תופעות, יש תופעות שלא יכול להביא לכיתה. אז אנחנו יוצאים החוצה, אבל דברים שאני יכול להביא לכיתה, אני אביא לכיתה. אותו דבר בחוץ, אני לא אדבר שם על דברים שאני לא רואה בשטח, אני לא אבזבז את הזמן שלי, אז אנחנו באים לתופעה, חוקרים אותה וחוזרים לכיתה. בכל תחום, אותו דבר. העולם, וזה מה שחשוב, מה זה בעצם, נדבר על מדעי כדור הארץ? אנחנו מדברים על להבין את העולם, העולם הוא שם. מדעי החברה עוסקת בעולם החברתי. אז יש עולם חברתי בתוך הכיתה, יש עולם חברתי בתוך בית ספר, אבל יש גם עולם חברתי בחוץ. אבל חוכמה, איך אתה, במקום לדבר על, בואו נעשה אינטראקציות חברתיות כאלה ואחרות, חלקם יכול להיות בכיתה, יכול להיות בחוץ. אז זאת אומרת, יש הרבה מאוד נושאים, אפילו מתמטיקה, שוב, זה לא שאתה יכול לקחת מושגים מופשטים, אבל אתה יכול ליצור את הסקרנות והעניין. נגיד אחרת, יש תלמידים, 2-3% מהאוכלוסייה, בני אדם, שהם באמת לא צריכים את זה. תן להם את העולם המופשט, והם שם. אבל הם לא הנורמליים, הם לא הנורמה. רובנו אנשים שצריכים ללכת מהמוחשי למופשט. אז הבעיה היא שמחר ובתי הספר, המטרה שלהם היא למיין, כפי שאמרנו, אנשי התעשייה רוצים אליהם, ואנשי האקדמיה רוצים אליהם את אותם 2-3-5% עם החשיבה המופשטת. אז הם בנו את כל הלמידה מהמופשט אל המופשט. ואז הם ממיינים ככה, וכל מי שלא מתאים,
שילך לדרכו. כן. עכשיו, יש לזה רווח עצום. במדעים, לדוגמה. יש לזה רווח עצום. אתה מלמד בשיטות האלה, 80-90% מהתלמידים מתקשים, ואז אתה אומר, יש משבר במדעים. תנו לנו כסף. כל 10 שנים יש משבר במדעים. מקבלים כסף. מה עושים בכסף הזה? הם מפתחים תוכניות לימודים. הם בדיוק כמו הקודמות, בשמות אחרים, עם זה, אבל בדיוק אותה תפיסה. ללכת מהמופשט אל המופשט, וכולם מבסוטים. הממשלה מבסוטה, כי כל הזמן נותנת כסף. הנה, עושים רפורמה, עשינו רפורמה, יש רפורמה. המורים, אנשי המדעים מבסוטים, כל הזמן מקבלים כסף חדש, וחוץ מהילדים. כן. ומעניין אותי לשאול אותך גם אם אתה רואה קשר ישיר בין למידה בסביבה חוץ-כיתתית לבין נגדיר את זה כחינוך לקיימות או חינוך סביבתי, חיבור, גם אם לא באופן ישיר, זה הנושא שעליו מביאים או מדברים, האם עצם השהייה והלמידה והמשחק והחקר במרחב החוץ-כיתתי מקדם חינוך לקיימות לדעתך? תשמע, הנושא הזה, חינוך לקיימות, בכלל, נגיד חינוך סביבתי, קיימות, אחת הבעיות הגדולות שלו, שהוא כל הזמן עוסק בבאזוורדס, במילים, לא בעשייה, לא בהבנה מה זה חינוך. אז משנים, קראו לזה זה, ואחר כך סביבתי, ואחר כך עכשיו זה קיימות, ועכשיו פתאום משבר האקלים, וזה. אותה גברת בשינוי כותרת, אבל שום דבר לא משתנה. ופה באמת חשוב קודם להבין מה זה בכלל חינוך סביבתי. מה הכוונה כשאתה אומר חינוך סביבתי, למה אתה מתכוון? וזה נושא באמת גדול ועמוק, שבעצם כל התוכנית שלנו, שאני פיתחתי, הולכת לשם. זאת הייתה המטרה שלי, לפתח את מה שאני קורא תובנה סביבתית. ותובנה סביבתית היא שונה לחלוטין מהגישה הקיימת היום. שאני יכול להגיד עליה שאני כבר לפני 30 שנה אמרתי שהיא גישה שהיא לא... למה אמרתי את זה? כי באתי משם. הייתי מדריך בחברת הטבע, ראיתי שזה לא עובד, הגישה הזאת. זאת אומרת, הגישה הקיימת, יש לה הצלחה מדהימה בחינוך המחונכים. כשאני הייתי מדריך בחברת הטבע, אשתי מגיעה כיתה מאזור מסוים, עם רקע מסוים, זה היה פנטסטי. ואני הרגשתי שאני מלך העולם. והייתה באה כיתה ממקום אחר, עם רקע אחר, לא היה קורה כלום. אז אנחנו אמרנו, הם לא בסדר. אבל בעצם, אנחנו לא הצלחנו בכלל, הגישה שאנחנו בעצם מצליחים לחנך את המחונכים. והגישה שאני חושב שהיא הגישה הנכונה, היא גישה שנקראת תובנה סביבתית. והגישה הזאת, לא שאני אומר שמודעות סביבתית היא לא... זה בסדר, טוב שיהיה מודע, אבל זה לא מספיק. הגישה שקיימת היום, שניקח 2 בקבוקים ונשים בפח, ובזה במחזורית ופתרנו את בעיות העולם, היא לא גורמת לשינוי התנהגותי. הם נורא מבסוטים מזה שאומרים, יש עמדות חיוביות. על הכיפק, כולם יש עמדות חיוביות, אבל שינוי התנהגותי אין, וזה מה שחשוב. היום, אחרי 30 שנה, וכבר 60 שנה שהגישה הזאת היא לפחות קיימת אני טוען שהמשבר האקלימי הוא לא משבר, א', זה לא משבר של האקלים, האקלים באמת לא אכפת לו, אין לו שום משבר. זה משבר חינוכי. זה גם לא משבר תעשייתי, זה משבר חינוכי. יש אינטרס של התעשיינים, באמת, כל הגישה הזאת של הבית ספר האסנציאליסטי, הוא בנוי על כך שלא יהיה שינוי. הם לא רוצים שינוי. כל הכלכלה הקפיטליסטית בנויה על צריכת יתר, ולכן הם לא רוצים שינוי. ולכן, ולצערי הרב, הגופים הירוקים כבר 50 שנה נופלים לפח הזה. והבעיה שלהם, כמה בעיות. א', הגישה שאני קורא לה הגישה האלטרואיסטית, הפטרוניסטית והאלטרואיסטית, שמתחילה מזה שכדור הארץ בידינו. כדור הארץ לא בידינו. וזה, מול זה נמצאת התובנה הסביבתית.
מה אומרת התובנה הסביבתית? היא אומרת, א', שלב ראשון, בואו נכיר את העולם שאנחנו נמצאים בו. העולם שאנחנו חיים בו הוא מערכת. כדור הארץ הוא מערכת שבנויה מ5 תת-מערכות, גיאוספירה, הידרוספירה, אטמוספירה וביוספירה. ויש גם את הקריאוספירה. גיאוספירה זה עולם הסלע, עולם המים, עולם האוויר, עולם החי ועולם הקרח. המערכות האלה שלובות אחת בשנייה במעברי חומר ואנרגיה. אז דבר ראשון של התובנה הסביבתית זה בואו נבין איך העולם הזה עובד, וזה מה שאנחנו עושים. זה הכיוון של בואו נבין איך העולם. זה הרבה יותר חשוב מפיזיקה. הפיזיקה והכימיה זה אמצעי בלבד. אבל השלטון לא מעוניין בזה. הוא לא מעוניין בפיתוח תובנה סביבתית. הוא מעוניין בפיזיקה שיפתחו לו פצצות וכימיה ומדעי המחשב. זה מה שהוא מעוניין. הוא לא מעוניין לפתור את הבעיה הסביבתית. זה כמובן מטומטם לגמרי. כי אנחנו בסוף לא נהיה פה בגלל זה. אבל, אז זה שלב ראשון. השלב השני, זה להבין איך המערכת הזאת עובדת בממד הזמן. וכשאתה מסתכל בממד הזמן, אתה רואה באמת שלכדור הארץ אין שום בעיה סביבתית. 4.5 מיליארד שנה הוא קיים. 5 הספירות האלה משחקות פה בצורה פנטסטית, כבר לפחות, הביוספירה פה קיימת כבר 4 מיליארד שנה. מדי פעם יש הפרת, ובמערכות האלה הן נמצאות בשווי משקל, יש ביניהם יחסים של איזון, אבל מדי פעם, מסיבות כאלה ואחרות, יוצאות מאיזון, כתוצאה מכך, חלק מהביוספירה נכחד, אבל האבולוציה עושה את שלה, אז נכחדו הדינוזאורים, התפתחו מינים אחרים. היונקים שהיו עד אז איזה עכברים קטנים במקומות הכי קשים על פני כדור הארץ, הם שרדו, והנה, כל היונקים התפתחו והגיע האדם נזיר הבריאה. הוא חלק מהביוספירה. ואז אתה מבין בעצם שהאדם הוא בסך הכל אורח פה לרגע, הוא בסך הכל 1,000,000 שנה, זה נקודה קטנטנה, וזה בדיוק העניין, כדור הארץ לא בידינו, כדור הארץ מתקיים פנטסטי, אין לו שום בעיה סביבתית. מקסימום, נכון, יהיה טמפרטורה כזאת או אחרת, אז חלק מהביוספירה ייכחד, יכול להיות שגם האדם, אז יהיו מינים אחרים. ברגע שאתה מבין את זה, אתה מבין את השבריריות לא של כדור הארץ, אלא שלך. רק אז יהיה שינוי התנהגותי. כלומר, המעבר מהגישה האלטרואיסטית של שומרי כדור הארץ, מגיני כדור הארץ, החברה להגנת הטבע, הגישה הפטרוניסטית, האלטרואיסטית, שהיא לא מובילה לשום שינוי התנהגותי. רוב הציבור נורא מבסוט, אומר, הירוקים האלה, הם ידאגו, אני אשים 2 בקבוקים במחזורית, ואני שלי עשיתי, אלא בוא עכשיו נתחרה על הקניון הקרוב פה. ואתה אומר בעצם, התנועה הפנימית והחיבור, קודם כל, החינוך, הוא הדבר שצריך לגעת בו, לדגדג אותו ולהעיר אותו, נקרא לזה, בשביל באמת... כן, להבין שהטבע, עכשיו, השאלה ששאלת, עצם היציאה לטבע וזה, אז אתה עדיין לא, שוב, אם זה בא באמת, תראה, רוב האנשים שיש להם את זה, זה לא בא מבית ספר, זה בא מהבית. זה דברים שאתה גדל עליהם, דברים שאתה סופג אותם. אז אם אתה בא ממשפחה שמטיילת וחיה בטבע, או אם אתה גדל במעלות ואתה נמצא בשיפולי על גדות נחל כזיב ומטייל בזה, אז אתה מפתח קשר לטבע. אבל האם אתה מפתח תובנה סביבתית? אני לא בטוח. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל נורא חשוב לך לשמור על הטבע, כמו שאמרתי, כי אני אגואיסט. וזה בדיוק, אבל זה הכי חשוב. כי השינויים ההתנהגותיים יבואו מתוך הצרכים שלך, לא מתוך איזה שהם דברים כלליים, סיסמאות וכו'. לכן, כל התהליך הזה, הוא צריך לבוא להיות פנימי. אבל אם אתה מתעל אותו ומבין גם את כל המשמעות, וזה לא רק עניין של... כי היום בעיקר התנועה הסביבתית, איפה שהיא מצליחה, זה מה שנקרא תנועות הנימבי.
not in my backyard. שם זה הולך, כי באמת, יש לי את הצורך, אבל זה נקודתי. השינוי העמוק יותר חייב להיות להבין באמת את מקומנו בתוך כדור הארץ. הסביבה החוץ-כיתתית, הטבע, בוודאי הוא מרכיב חשוב בתהליך הזה, אבל צריך לעשות אותו נכון. זה שאתה תיקח ותשים אנשים ביער, וירד עליהם גשם בחורף, אני לא יודע, אני לא בטוח עד כמה זה ייצור להם תובנות עמוקות, לא יודע. כן, ואם ניקח את מה שאתה עכשיו אומר, ונדמיין שתלמידים וצוותי הוראה מגיעים למקום שבו הם שוהים אחוז מאוד גבוה מהשבוע שלהם, וכל המרחב חוץ מבני, זאת אומרת חצר בית הספר שלהם, היא מדברת כמה שיותר טבע וסביבה וקיימות דרך אלמנטים ותוצרים, דרך זה שיש המון צמחי תועלת ועצים, ורואים איך הדבורה עוברת ומאביקה לבד, ונכנסים לחממה לגדל צמחים, או לחילופין משחקים במתקני משחק שלא עשויים רק מפלסטיק ומשטחים סינתטיים, אלא מעמודי עץ ומחבלים. אז מצד אחד אפשר לומר שעצם השהייה במקום כזה, מישהו אולי כן ייקח ממנה משהו ואולי לא, כמו שאמרת, שמישהו שגדל ליד נחל כזיב, אולי זה ייכנס לו ללב וישפיע עליו כבוגר, ואולי לא. אבל פה אני שואל משהו קצת אחר, האם אתה חושב על זה כאותו דבר? זאת אומרת, זה לא רק לקחת ילדים או צוותים ולשים אותם ביער, בגשם, אלא מקום שבו הם מבלים אחוז מאוד גבוה מהחיים שלהם באותה תקופה, יהיה רווי באלמנטים, באמצעים. זה לדעתך משהו נכון? זה לדעתך משהו שהוא תורם? תראה, אני לא רוצה להגיד, צריך לבדוק את זה לאורך זמן. מה שאני יכול להגיד שאם בונים את זה נכון, זאת אומרת, בוא נגיד, לדעתי, זה לא קורה בפוטוסינתזה. זה שאתה תהיה בחוץ וזה, אז זה לא, אם באמת אתה תעבור חוויות שבאמת, וזה דברים שאפשר לתעל אותם. זאת אומרת, צוות שהוא מפעיל דבר כזה, חייב לעשות את זה מתוך איזושהי מודעות, ולדעת מה הוא רוצה, איך להשתמש בסביבה הזאת, באמת לקדם, שזה לא יהיה רק עניין, זה יקרה, לא יקרה, אלא באמת לקראת מה אתה, ואיך אתה משתמש בזה, וזה אומנות. מה החסמים לדעתך הכי משמעותיים מכל מורה ומורה בכל מקצוע, או בכלל מצוותי הוראה, לעסוק באומנות הזאת, להצליח לצלוח את הדבר הזה, ואני אחדד, ולהשתמש במרחבים האלה במידה וקיימים להם בחצרות, בוא נניח שקיימים להם, להשתמש בהם בצורה טובה ולעשות את האומנות הזאת, שבאמת לחבר את שני הדברים האלה ביחד, שיהיה שם באמת למידה. החסם העיקרי זה שהם בעצמם לא חוו, רוב המורים שמגיעים לשם לא חוו את זה כלומדים. אז הם מוצאים את הגלגל. לפעמים הגלגל הוא הולך ישר, לפעמים הוא הולך עקום, לפעמים הגלגל בכלל לא זז. למורים שמלמדים, אני בטוח נורא נהנים מזה. כי בשבילם זה כיף, מה קורה לילדים, אני לא יודע. ברור שאם יש אינטראקציה אחרת, שונה, זה לא זאת אומרת, החוכמה היא לא לבוא להגיד, זה יותר טוב מבית ספר, בוודאי זה יותר טוב מבית ספר. בבית ספר, אני תמיד אומר, אם יש אפשרות ללכת לבית ספר פתוח, יער, חוץ, או בית ספר תעשייתי רגיל, עדיף לעשות את האפשרות הראשונה. הבית ספר הזה הוא מדכא, הוא יוצר נזקים ארוכי טווח. אני תפגוש עם אנשים מבוגרים, אתה תראה שהרבה מאוד אנשים מבוגרים, חלק גדול מהטראומות שלהם, או מהבעיות שלהם בחיים, קשורות, הטיפול שהם צריכים לעבור, קשור לחוויות קשות מאוד שהם עברו בבית ספר. לימודיות, חברתיות, כי זאת סביבה מנוכרת, סביבה לא נעימה, סביבה, שוב, אני מכליל פה, ויבואו ויגידו, כן, אבל בסדר, 2%, 3%, 4%, 5% אחרת, 90%, 95%, זה כבר עניין, אבל הרוב זה ככה. זה סביבה קשה, מנוכרת, אכזרית לילדים. אני רואה את זה, אני שם, אני 30 שנה שם. הייתי גם קודם שם. ולכן הסביבות האלה, הפתוחות יותר, המכילות יותר, הן תמיד יותר טובות.
השאלה באמת איך לעשות את זה יותר טוב. אז זה באמת לדעתי החסם העיקרי. אני פוגש הרבה פעמים מורים, שיודעים להגיד את הדברים, באמת, אתה רואה, הם ויאנוש קורצ'אק אכלו מאותו מסטינג. אבל בפועל הם לא יודעים איך לעשות את זה. למה? הם יודעים מה צריך לעשות, אבל לא יודעים איך לעשות, כי הם לא חוו את זה כלומדים. זאת הבעיה העיקרית, המודלינג הזה. ואם אנחנו מבינים שהמורים והמורות האלה הם החומר, הם מי שקיים כרגע, וחלקם באמת לא חוו את זה, או הרבה מהם לא חוו את זה בעבר, מה הטיפ או איזשהו עזר שאתה חושב שאפשר לתת להם בשביל בכל זאת לצלוח, כי הם אלו שכרגע במערכת, איך אפשר לצלוח את הדבר הזה בכל זאת? תראה, זה תהליך שצריך, הוראה זה לא פיזיקה. הוראה זה מדע מדויק. זאת אומרת, אתה צריך להיות מאוד מדויק, אתה צריך תראה, בתוכנית שלנו, כל התוכנית פותחה באמצעות 30 עבודות מאסטר ודוקטורט. כלומר, זה לא זה שיש לי רעיון ואמרתי וחשבתי, לא, אני בודק את זה. אני בודק מה התוצאה, אני רואה איפה טעינו, אני משפר, זה תהליך שכל הזמן אתה צריך לבדוק את עצמך. לבדוק בכלים באמת רציניים. אז מורה כזה צריך לדעת שיהיה לו כלים איך לבדוק את עצמו, מה קורה, איך הוא עושה. התהליך הזה של חקר פנימי, מחקר פנימי, עכשיו שוב, זה מאוד מורכב. זה מאוד מורכב, וזה דבר אחד. דבר שני זה, שוב, אני אומר, אתה צריך להיות עסוק במה קורה לילד, ולא מה קורה לכיתה, אלא מה קורה לילד הזה והזה והזה. ויכול להיות שיש ילדים שהולכים לאיבוד, צריך לראות איך חושפים אותם, ואיך מובילים אותם, ואיך... עכשיו, once אתה הצלחת למצוא את זה, אז אוקיי, אתה שם, אתה יכול רק להמשיך להתפתח. אבל מעבר לזה, צריך לראות אחד-אחד. תראי לי מורה, כל אחד מדבר איתו, מה? וככה, אם אפשר להמשיך בשאלה, מה לדעתך התרומה העיקרית בלמידה בסביבה חוץ-כיתתית? אם אתה יכול לזכך את הדברים, מה התרומה העיקרית? תראה, אני יכול להגיד כך, אני אגיד את זה בעוד כללי. כל המחקרים שעשינו, לפחות איזה 20 עבודות, מאסטר ודוקטורט, שעסקו בכלל בהיבטים קוגניטיביים. זאת אומרת, אנחנו חשבנו בעבר, וזה די נכון, שלפתח תובנה סביבתית, אתה צריך חשיבה מערכתית, כי אתה מדבר על מערכת, וזה נכון. אבל אמרנו, בואו נראה איזה מיומנויות חשיבה צריך לפתח בשביל לפתח חשיבה מערכתית. והרבה מאוד מחקרים שעשינו עסקו בנושא הזה של החשיבה המערכתית. לא היה מחקר אחד שהוא באמת עסק, ואנחנו עשינו את זה באמצעות שאלונים, רעיונות עם תלמידים מהתוכנית שלה. ולא משנה מה בדקנו, אם זה חשיבה כזאת או חשיבה, תמיד קפץ לנו הנושא שהילדים מדברים עליו, הנושא של הסיורים. האינטראקציה הזאת הייתה, עכשיו, זה יצר להם בעצם את הגירוי. א', היה להם קל להבין, כי אתה יכול לדבר, לא יודע, אתה יכול לדבר 20 שעות על שבר גיאולוגי. עכשיו, איך מלמדים שבר גיאולוגי? זה עלה, זה ירד, אתה משתמש בידיים, עושה ככה, עושה תנועות מגונות כאלה ואחרות. אתה יכול לצייר על הלוח, אבל זה עדיין, אתה בא לשדה, רואה תופעה, אומר, תראו, וואלה, הם לבד מגיעים למסקנה שזה עלה וזה ירד, כי הם היו... אז יש דברים שאתה עושה אותם נכון, ועכשיו אתה לא מספר שם, אלא אתה נותן להם את האמצעים, והם מגיעים למסקנה, אז זהו, ברור להם. אז א', ברגע שאתה מבין משהו, יש לך את הבסיס הקונקרטי, המוחשי הזה, שלב אתה יכול לבנות, להגיע גם להיבטים. אבל על זה מתלבש גם ההיבט הרגשי. ומאחר ולמידה הוא תהליך רגשי, אז כל החיבור הזה, זה חיבור, הסביבה החוץ, אם עובדים נכון. זה לא קורה סתם. ואני אומר, המחקרים שלי מראים שיש הרבה סיורים, שלא קורה בהם כלום. כי לא עובדים נכון. אבל אם אתה עובד נכון, אתה מצליח, זה בעצם כלי פנטסטי עם יכולות, עם פוטנציאל אדיר, לחבר את החלק הרגשי
עם החלק הקוגניטיבי. וכשזה קורה, אז משם, זה באמת, ראינו שבכל כל התלמידים שהגיעו והתפתחו וניסו להבין מה קרה פתאום, מה גרם להם להתפתחות הקוגניטיבית שלהם, של רמות חשיבה מאוד גבוהות, אז מהם יצא הסיור, הם תמיד חזרו לסיפור הזה, לסיורים האלה ואחרים, ששם זה קרה להם. מעניין. אז אתה אומר שחלק מהמחקרים שלכם, אני שואל, מעידים על שהייה ולמידה בסביבות חוץ-כיתתיות, על הפחתה באלימות, על יתר ריכוז, על התפתחות קוגניטיבית, איזה מהדברים האלה, או בכלל, הכי בולטים מהמחקרים? אלימות לא בדקנו, זה לא יכול להגיד שאתה עוסק במגמות שמגיעות לתיכון, שם אנחנו לא נתקנים בבעיות של אלימות. זה דברים שבאמת צריך לבדוק אותם בכיתות יותר נמוכות, ששם הדברים האלה יותר חזקים. אבל ההשפעה של מה שאמרת, של ההיבטים הקוגניטיביים, בוודאי. כן. שוב, על ההיבט החברתי רגשי, שזה הבסיס שמתפתח שם. כי כפי שאמרתי, הבית ספר בונה ככה, כל השיטה בנויה, שלא אינטראקציה בין ילדים. יושבים, יש מקומות בעולם שהם יושבים רק כיסא אחד. שלא תהיה שום אינטראקציה. כשאתה יוצא החוצה, כל המערכות נפתחות. עכשיו, ואז אתה יוצר קשרים. ולמידה הוא תהליך רגשי חברתי. זה הלמידה. הקוגניציה באה רק אחר כך. וכל הניסיונות להתחיל מהקוגניציה נועדו לכישלון, כי לא מבינים שלמידה הוא תהליך רגשי חברתי. וברגע שזה קרה, אז כבר יש לך את הצורך, ואז אתה פותר את הקוגניציה שלך. פשוט מאוד. מה צריך להיות בעיניך היחס בין למידה בתוך מבנה לבין למידה בסביבה חוץ-כיתתית? תלוי בנושא. אם יש לזה ביטוי חוץ-כיתתי, אז נשתמש בו. אבל אם הביטוי הזה גם צריך להיות זמין. אני לא, בארץ נושא של הרגע, שאני לא יכול לנסוע להוואי בשביל להדגים את זה. אז זה לא יש, אבל יש דברים אחרים שכן. ולכן בכל תחום, אני קורא לזה, אתה עושה מיפוי של סביבת בית הספר. תראה, אני מוזמן לסדנאות למורים, הייתי עד היום בקרוב ל-20 ארצות, אם לא יותר. וכל מקום שאני מגיע, אני אומר, אוקיי, בואו נתחיל מהסביבה, נתחיל, ולמשל, הייתי בקיץ במישיגן. פלטה, שטוח, אין סלעים שם, אין אוף, אין כלום. וזאת שערכה אותי, אמרה לי, אין לנו פה משהו. אמרתי, לא, תשלחי לי. ומצאתי שם, היה שם איזה ערוץ נחל שעובר בתוך הקמפוס שלהם. והיו שם חלוקים, והיה שם חול, והיה שם, וואלה, פתאום מצאנו עולם שלם. אז התחלתי משם, ומשם בניתי את כל הסיפור. וזה בדיוק למידה, זה אומנות הסיפור. כשאתה בונה תוכנית לימודים, בשבילי תוכנית לימודים היא סיפור. אבל כל מי שכותב ספר אומר, יש לי פה סיפור. אבל הסיפור, אתה חשוב שהילד יבין את הסיפור. כשאתה לומד את הספרים בבית ספר, זה פרק א', פרק ב', פרק ג'. יאללה, גמרנו, יאללה, המשכנו הלאה. הסיפור צריך להיות סיפור מעגלי, שיש לו התחלה, אמצע וסוף, אבל הסוף חוזר להתחלה, סיפור מתח כזה, אבל ילד חייב להיות שותף לסיפור הזה. אתה בונה את זה יחד איתו. זה לא שבא, אוקיי, זה הסיפור, בוא תלמד אותו. וזאת האומנות. אז שבעצם ממה שאני שומע ממך, אם מורה או מורה הם מספיק יצירתיים, ואולי אני אכליל פה, כי יש הבדל בין הגילאים, אולי ככל שנלך על גילאים צעירים יותר, זה אולי אפילו יותר משמעותי מה שעכשיו אני אגיד. ככל שהמורה והמורה יצירתיים יותר ומקוריים יותר, הם יכולים דרך הרבה מאוד מרחבים שיהיה להם בחצר בית ספר, עד כמה שהם לא שונים ועד כמה שהם נראים ריקים או מה נעשה איתם, הם יכולים למצוא איך ללמד מערכי שיעור שהם תכנו ללמד שם. ודאי. גם בתנ"ך וגם בספרות וגם באנגלית. הזכרת התנ"ך, הנה דוגמה יפה פשוט הזכרת לי. היה לנו פעם השתלמות עם מורים בית ספרית, היו תקופות שניסינו חדר מורים שלם, והיה את הצוות של התנ"ך. אמרנו, אוקיי, אנחנו מתחילים תחילת השנה, אנחנו רוצים לבנות איזשהו רצף, שאיתכם שאתם תבנו, שתלמדו אותו לקראת סוף השנה. מה אתם למדים לקראת סוף השנה?
הם אמרו, יש לנו את הסיפור של מגילת רות. אמרו, על הכיפאק, הנה שבועות, מגילת רות, לקט, פאה, שכחה. עכשיו, זה היה בית ספר שהוא היה באזור באמת כפרי. ובנו שם תוכנית שלמה שהם יוצאים החוצה לשדה ורואים מה זה לקט פאה. ואז אנחנו קראנו את התוכנית של משרד החינוך. ואז ראינו שבעצם המטרה של מגילת רות זה לא ללמוד לקט פאה, שכחה. זה בכלל ללמוד על הגר בארצו. כל הנושא הזה, יש פה משהו פילוסופיה, חברתי עמוק. אז מה זה משנה עכשיו לקט שכחה? מה זה כל השמות? זה סתם, מה משמע את זה? בואו נלך. ואז היה, נותנים שנות ה-90, מגיעים עולים מאתיופיה, ויש את כל הקרוונים האלה. אוקיי, בואו נלך, נעשה סיור. היה לא רחוק מהם גם מחנה. ואז בנינו על האתיופים את כל התהליך הזה. איך מרגיש מישהו שהוא בא למקום זר, שהוא לא מכיר את התרבות, את השפה וכו'. זה היה חזק בצורה פנטסטית. אז זה בדיוק העניין. אז אתה יכול למצוא לכל תחום, וזה לא חייב להיות משהו שאתה יכול לגעת, וגם דברים מופשטים, אתה יכול להבנות אותם דרך תופעה מוחשית. תנ"ך עוסק בנושאים חברתיים, פילוסופיים, עוסק בחברה. אז באמת, הבעיה היא באמת, שאתה אומר יצירתיים, כאילו, כל נושא של החינוך, ופה אנחנו מתחילים. ההנחה היא שחינוך, מורה, זה משהו שאתה עושה על הדרך. היום, בשביל להתקבל להיות מורה, כל מה שאתה צריך זה להתחבר למוניטור ולראות שיש סימני טרגדיה גדולה. מההיכרות שלך בעולם, שאתה גם נמצא בלא מעט מקומות ולאורך השנים, יש מדינות בעולם שאתה יכול להגיד שהן מודל, או כמובן אף אחד לא מושלם ותמיד יש להם להתפתח, אבל שהן מודל ללמידה מהסוג הזה, ללמידה לסביבות חוץ-כיתתיות וללמידה חדשנית? תראה, אני לא מכיר, בנושא של סביבה חוץ-כיתתית, אני לא מכיר מודלים כאלה. אני רואה כמוך תוכניות בטלוויזיה, פה פינלנד, פה זה, פה... עכשיו, אני לא יודע אם זה באמת מייצג את כולם, או שגם פה אם מישהו יבוא לאיזשהו כיתת יער, אני יודע, ויעשה את זה, יגידו, וואו, מה קורה בישראל? אני לא יודע עד כמה זה... אבל דווקא המדינות האלה, שבאמת הסקנדינביות, פינלנד וזה, אותם אני לא יצא לי, לא הזמינו אותי, הנבלות. אבל פעם עוד יגיע. פעם עוד יגיע, כן. אולי לא צריכים אותי, אולי זה סימן טוב, שלא מעניין אותם. אוקיי. אני אשאל שאלת סיום, ואז נראה אם יש לנו עוד דברים. ככה מהנקודת מבט שאתה נמצא בה היום, ובראייה מיטבית, נקרא לזה, זאת אומרת עם איזשהו, אתה יודע מה, בלי זה אפילו. מהמקום שאתה נמצא היום, איך אתה רואה את מערכת החינוך פה בארץ בעוד 10 עד 20 שנים? שמע, אתה שואל אותי שבוע אחרי הווידוא הריגה של הדמוקרטיה. בוא נגיד, גם אם זה היה, שואל אותי לפני שבוע, בוא נוריד את זה. אני לא רואה פה שום סיכוי. לא רואה פה שום דבר חיובי שמתפתח וזה. לא קורה פה כלום. התסכול, תראה, המערכת היא, שוב, מאחר והיא בנויה כמערכת שתפקידה לדכא למידה, ועד שהפרדיגמה הזאת לא תשתנה, אז לא יקרה כלום. הפתרון היחידי שיכול להיות זה ההורים. ביום שההורים יבינו שהילדים שלהם לא חייבים או לא צריכים לסבול, תראה, אני יכול להבין את זה עם הפולנים. אני באתי מבית פולני, אז אנחנו חונכנו שהחיים זה סבל אחד גדול, וככל שאתה תלמד לסבול מגיל צעיר, אז אתה תהיה מוכן לחיים. אז מבחינת אותי מערכת החינוך מצוינת. אבל זה לא גישה נכונה לחיים. ממש לא גישה נכונה לחיים. אז ברגע שההורים יבינו שהם לא חייבים, שלהפך, שיש להם את הכוח לעשות משהו אחר,
הבעיה היא שההורים הם תוצרים של המערכת. זאת ההצלחה הכי גדולה. אתה רואה הורים שבתור ילדים שנאו כל יום בבית ספר, והיום שולחים את הילדים שלהם לטבח. לכו, ככה. עכשיו, ההורים מסכנים, אני לא בא להם טענות. הם צריכים לעבוד. הבית ספר זה המפלט, בלי הבית ספר הם לא יכולים לעבוד. אז יש פה בעצם, הבית ספר בשבילהם זה לא מקום שמחנכים את הילדים שלהם, זה מקום שמחזיקים את הילדים שלהם שהם יוכלו לעבוד. וזה שילדים סובלים, אז מה לעשות? גם אנחנו סבלנו, ותראה איך אנחנו היום פסיכים. הם לא, הם כמה חושבים שהם... אבל זאת אותו דפיקות שהולכת מדור לדור, ככה עוברת. וזאת הצלחה גדולה של המערכת האסנציאליסטית, ככה היא בנויה. ועדיין אנחנו רואים גם בתוך המערכת, מנהלים מנהלות, מורים ומורות, גם אנשים ספציפיים, בעלי מקצוע ומשרדים ממשלתיים, במשרד החינוך לצורך העניין, שמאוד רוצים ומאוד מאמינים בדברים שאתה אומר פה, ולא מעט, לא אחד או שניים, כנראה שזה עדיין אחוז נמוך. עדיין, מה חסר שם? איך, בוא נגיד, בשביל לסיים את זה בצורה גם אופטימית, איך נצלח את הדבר הזה בעיניך? מה המפתח? כשאסיים את זה בצורה אופטימית, אני צריך להתחלף עם מישהו אחר. אני בין פסימי לריאלי. אני בן אדם ריאלי. מניח שאני לא בן אדם אופטימי. הרבה פעמים אני רואה שחורות. לצערי, המציאות היא... אני לא מייפה את המציאות. עכשיו, אני מסכים איתך שלהגיד את המילים, כולם יודעים, זה בדיוק העניין. כולם מכירים את המנגינה, אבל הם לא יודעים איך לשיר אותה. הם יודעים לשיר אותה או לדקלם אותה, אבל איך לעשות אותה בפועל. אז זה בדיוק מה שקורה, כולם עסוקים במילים, אבל באיך לעשות את זה, שם אנחנו... אני גם יודע שהרבה אנשים, אני רגע מתעקש על זה, כי הלב שלי נמצא איפה שאתה אומר עכשיו, אני יודע שהרבה מנהלים, מנהלות, אנשים שאני מדבר איתם, הלב שלהם, עזוב המילים והמנגינה, הוא שם, הם מאוד מבינים את הכשל הזה ואת הלופ הזה שנמצאים בו, לשלוח את הילדים למקום שלא נהנים בו רק בשביל שיהיה לנו את הדבר הזה, והם כבר בתוך הסיסטם, כאילו הם אנשי חינוך, איך בכל זאת הדבר הזה לא... אם הם בתוך הסיסטם, הסיסטם יטביע אותם. אתה צריך להיות ענק בשביל לצאת מהסיסטם. לדעתי, הפתרון היחיד להקים מערכת, זאת אומרת, אי אפשר, המערכת הזאת היא change proof. אי אפשר לעשות לה שינויים, היא פנויה כל כך חזק ונכון מבחינתה, שלא אתה צריך לשנות אותה. מה נכון? זה לבנות מערכת מקבילה. לשנות אותה, אתה צריך הורים חזקים שיקדישו את זמנם ויבנו את המערכת הזאת. וככל שתהיה תנועה כזאת. ואם תהיה תנועה כזאת, הבעיה היא שוב, תראה, תיקח את בתי הספר הדמוקרטיים, שזאת תנועת הורים במידה רבה. אבל ההורים, גם הרבה בתי הספר הדמוקרטיים, הם חרבו אותם. כי שוב, הם לא באים עם ידע, הם באים שוב, תעשו ככה, וגמרנו, והמערכת נחרבת. אז איזשהו לופ שאני לא יודע, צר לי. לא יכול להיות לספר סיפורים שאני לא מאמין בהם. אופטימיות, תמצא את כל החבר'ה שמדברים יפה, הם יתנו לך את האופטימיות. אבל צריך להבין את ה... אבל... זאת אומרת, אין ספק שלחיות בגן עדן של טיפשים, זה כפי הנראה כיף גדול. אבל אם אתה רוצה לשנות אותו, אם אתה לא רוצה להיות טיפש בגן עדן של טיפשים, אתה צריך להיות מודע למציאות. ועד שלא נהיה מודעים למציאות, אז לא נדע איך להתמודד איתה. והמציאות היא לא פשוטה. אני יכול להגיד שאני, תראה, היה לי משבר מאוד קשה, רק שתבין, להגיע למסקנה הזאת. אני האמנתי שאני אבוא ועשה שינוי. ואני אהיה דוקטור, אני אעשה שינוי, לא קרה. אז אני אהיה עכשיו פרופסור, לא קרה. אז בחלקת האלוהים הקטנה שלי, אני עושה את זה. אז כפי נראה, הדבר היחידי זה שכל מישהו שבאמת יודע לעשות את זה כמוני, שינסה ללמוד את חלקת האלוהים הקטנה שלו, אולי כמה הרבה חלקות, בסוף יהיה איזה שדה גדול. אולי לא, אבל לפחות תצילו את הילדים שלכם. פרופסור ניר אוריון ממכון ויצמן, תודה רבה. ממש שמחתי לדבר איתך. בכיף. בכיף, אני שמח שיצאת אופטימי.
כן.